יאללה, תמשיך. חישבתי כבר בראש, חישבתי את הזרמים בכל אחד מהנגדים, אוקיי? רואים שבאר אחד הזרם הוא 2 אמפר, איך עשיתי? 100 חלקי 50. זה 10 אמפר וזה 4. שימו לי משהו מאוד מעניין. מי הנגד הכי גדול פה? אר אחד שווה 50. תסתכלו טוב טוב, הזרם דווקא אצלו הכי קטן. לעומת זה, הנגד של, הנגד אר 2 הוא הכי קטן, הזרם אצלו הוא הכי גדול. והאר 3 זה משהו בינוני, ראיתם? הוא בין 10 ל-100. בין 10, סליחה, בין 10 ל-50, ל-25, אז גם הזרם שלו יצא בינוני. שמת לב? יוצא שהנגד הכי גדול מקבל דווקא את הזרם הכי קטן. והנגד הכי קטן מקבל את הזרם הכי גדול. למה? נכון, כי יש לנו יחס הפוך. הרי שימו לב, הנוסחה בשביל לחשב את הזרם היא כזאת. שמתם לב? האי זה אותו אי בכולם, אותו אי. אז כמה שזה יותר גדול, זה יותר קטן. מתמטיקה נטו. מסכימים או לא מסכימים? אוקיי? בוא נכתוב את זה. וזה דבר שאולי חלק מכם כבר שם לב לזה בראש, מעולה. אבל אני רוצה בכל זאת לכתוב את זה. זה לגיטימי, לא? אוקיי? זה ד' זה ד' ניתן לראות שבנגד הגדול ביותר יש את הזרם הקטן ביותר ולהפך. מה הכוונה להפך? בהנגד הכי קטן יש את הזרם הכי גדול. קוראים לזה יחס הפוך. זה רק במקבילים? בתורי יש להם את אותו זרם. בתורי יש לך משהו אחר. ככל שהנגד יותר גדול, אתה מקבל מתח יותר גדול. זוכר שדיברנו על הקטע של האבא עם הילדים? כמה הוא יותר גדול לקבל יותר כסף? אוקיי? פה החלוקה של הדוש זה הפוך. כמה שאתה לכאורה צורך פחות, טוב כך תקבל יותר זרם. דבר זה נובע מהיחס ההפוך שיש בין R ל-I. I שווה E חלקי R. נקודה. אין הסבר יותר נראה לי טוב מזה. כן. באמת החילופין זה גם ככה. ודאי. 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 באמת החילופין להסביר לך כרגע אני לא רוצה, כי שם עוד פעם נכנס קטע של זוויות. קטע של זוויות, עכשיו אני רק מסבך את האנשים. יש מקרה חריג אחד בלבד. שאנחנו נלמד את זה טוב טוב, כי זה סופר חשוב בשבילכם בתקשורת לשנה שלישית בעזרת השם, קוראים לזה מעגלי תעודה. מי שפעם שמע את הדבר הזה. ואז יש מציאות מאוד מעניינת. דרך אגב, שימו לב, I total שווה כמה, כמובן אמרנו? 16, חייב להיות ככה, נכון? מעגל תעודה, יש מציאות כזאת. אתה תמדוד פה 16, אוקיי? לפי ההיגיון ולפי מה שעורכנו, כל הזרמים פה צריכים מה להיות יותר קטנים מ-16. אתה תראה שנגיע למעגלי תעודה, זה משהו חריג מאוד, משהו מאוד מיוחד. עכשיו אי אפשר להסביר לכם, שאתה יכול למדוד פה 100 אמפר. איך 100 אמפר? פה 100 אמפר? מה, זה קסם? כאילו הנקודה הזאת מוציאה? זה לא, ככה יש פה גם
100 אמפר לפה, צריך להראות לכם את זה. זהו, חוץ מזה, לא משנה, זרם חילופין, זרם ישר, מה שהראיתי לך פה, תמיד תופס. אוקיי, אבל זה ממש סוף השנה. הקדמתי מאוד את המורחב. סוף הלימודים. סוף השנה. שנה הזאת, ואתה תשתמש בזה בהפסקה של שנתיים. זה הבעיה שאף אחד לא זוכר שלמה את זה בצורת החשובה. טוב. נראה אותך נזכר. תקשיבו לך מה שצריך. כן. מה, תיזהר שלא תלד. בשבת זה בעיה. לא בעיה, מה? אוקיי. עוד תרגיל. איזה דמיון יש לך? משובש ומצולע. צריך סוכן, כשאתה. תעשה עיגול. כן, אתה יודע, אני צריך גם לחשוב פעם. אם אני שומע אתכם מפה, איך אתם משאים אותי? שהסרטוט נראה ככה, זה לא מעניין אותנו. צריך לסרטטו את זה עם כבר ישר, כמו שצריך. שימת לב שהמקור המתח נמצא באמצע. אז מה? זה לא משנה בכלל. הייתי מקווה שכזה כל פעם שתלמידים אחרים שואלים אותי, מה, אני לא יכול, זה אותו דבר? כאילו, תלמידים ומורים אחרים? לא הייתי, הייתי מפסיק על הדבר הזה. זה לא ברור מאליו להרבה אנשים, לצערנו הרבה, לא ברור. אבל, אבל מה?
זה מה אומרים לי פה? יש לי את כל הנגדים חוץ מהר ארבע ואומרים לי, אדוני היקר, אני צריך שתחבר לי הר ארבע ככה שאני אקבל I total שווה 3 אמפר. בשביל לקבל I total של... במקום 5 תשנו 10 גם עם מספרים שאני אמרתי, רק בתור דוגמה כולה שנייה הייתם מסתבכים. חבל. לא חכם שעשו. אוקיי, אומרים לי ש-I total הוא 6 אמפר. אני יודע שבשביל לקבל את I total עושים E חלקי R total, נכון? מה אני עושה? R total שווה E חלקי I total שווה 300 חלקי 6 50. בואו נסתדר עם זה וזהו. שווה 50 אום. יש טיפה. לא טיפה, נסתדר עם זה וזהו. לא שמתי לב. מאלה שלמדו פעם חשמל, מישהו יכול להגיד לי כמה צריך להיות R4? כן. אולי קצת מישהו יבין פה למה אני יורד על עצמי. מה זה? זה 6 אמפר? כן, זה לא יכול להיות. כמה צריך להיות?